באופטיקל סנטר 40% הנחה על כל המסגרות והעדשות שבמבצע וזוג שני יוקרתי מתנה. אופטיקל סנטר, מותגים יוקרתיים במחירים משתלמים. לפרטים כוכבית 3098. כפוף לתקנון. מצטרפים לכרטיס קשבק פלוס של ישראכרט, נהנים מהחזר כספי על כל קנייה ומקבלים 150 שקלים מתנת הצטרפות מוגדלת. במאני טיים, ישראכרט. לפרטים התקשרו כוכבית 6660. כפוף לתנאי המבצע ולתקנון התוכנית. המנפיקה ישראכרט בע"מ. אי עמידה בפירעון האשראי מנהל גרור חיוב בריבית פיגורים בהליכי הוצאה לפועל. מבצע מתנת הצטרפות מוגדלת למצטרפים חדשים עד 31 בינואר רוכשים בכרטיס ב9,000 שקלים במשך 3 חודשים ממועד הנפקת הכרטיס. שלום, הגעתם ל-i24 News. לצבי יחזקאלי, לניב גלבוע, למירי מיכאלי, הקישו 15. ערוץ 15 בשלט, i24 News, ערוץ חדשות 24 שעות ביממה. הערב בטהרן 2 פרקי סיום בלתי נשכחים. בעוד פחות משעתיים הפצצה הזאת תתפוצץ. הספירה לאחור החלה וכל שנייה קובעת. תשלימי את המשימה שלמה. האם עדיין אפשר לעצור את הפצצה? טהרן 2 פרקי סיום העונה. הערב אחרי החדשות בכאן 11 ובכאן בוקס. כאן רשת ב'. אנחנו כאן. עכשיו ספורט, ליאן וילדאו שלום. שלום שלום, אסתי, צהריים טובים. מכבי חיפה מול מכבי תל אביב. נכון, תמיד משחק גדול, בטח שתי הקבוצות מתמודדות בצמרת, זה קורה הערב ב8:30 בסמי עופר, אצטדיון צפוי מתמלא לחלוטין, שתי הקבוצות כמובן נאבקות בצמרת, הן אומנם לא ראשונות, אבל מכבי תל אביב 6 נקודות מהפועל באר שבע המוליכה, ומכבי חיפה אומנם 10, אבל יש לה גם, כנראה יהיה לה ניצחון טכני על סכנין, לא ניכנס עכשיו לסוגיה הזו, אבל להיות תצמק את הפער מהצמרת, כך שהמרוץ המרובה לאליפות עדיין נמשך, ויש השפעה בוודאי גם למשחק הזה. בואי נשמע ראשית את דולב חזיזה, שחקן מכבי חיפה, לקראת המשחק. זה משחקים ששחקנים גדולים אוהבים ומחכים לרגעים האלה. אני רוצה לראות גם את המבחן כלפי עצמי, גם מבחן כלפי החברים שלי לקבוצה. לבוא לראות קבוצה חזקה, שיודעת מה היא רוצה מעצמה, לא מסתכלת בטבלה, כל שחקן שיעלה יצטרך לתת מעבר למה שהוא יכול, ולעשות הכל בשביל לנצח את המשחק. ומנגד קיסורקו, שחקנה של מכבי תל אביב. Our game, our team to go play for win. It's our mentality for this game, not only. סיסוקו אומר במשחק הזה ובכלל המנטליות שלנו לבוא לנצח בכל משחק, כלומר גם במשחק כזה, לא רק נגד מכבי חיפה אלא בכל משחק. כלומר שתי הקבוצות הולכות על ניצחון כצפוי, כמו תמיד. יש חוסרים גם כאן וגם כאן, אולי בעיקר במכבי חיפה. איתנו תום בנאדו, פרשננו, יהיה עליו גם במשחק בסמי עופר. שלום תום. אז בואו תנתח עבורנו את מפת הסיכויים גם הצפוי. אז קודם כל, הסופר קלאסיקו של הכדורגל שלנו, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, לא משנה מה המצב בטבלה, תמיד משחק גדול, 4 נקודות הבדל, מכבי תל אביב על מכבי חיפה. המשחק הזה, מכבי חיפה משחק מאוד משמעותי, יש ציפייה גדולה מסמי עופר, בטח מול כל האוהדים, עם החיזוק עכשיו של גיא מלמד, לעשות תוצאה טובה. דיברת על חיסורים, אז אין ספק שמה שקורה היום בהגנת מכבי חיפה זה הסיפור. 3 בלמים נהדרים, אנחנו נראה את גרשון חוזר להרכב, ואת קנדיל מתופקד כבלם שלישי לצד סק. ללא ספק זה מה שמדאיג את ברק בכר, וצריך לציין עוד משהו, ליאן. מכבי חיפה העונה עד כה 0 מ-12 נגד הגדולות. זה גורילה שברק בכר ירצה להוריד היום מהגב. מכבי תל אביב מבחינתה עם כל העומס חייבת גם 3 נקודות בשביל לשמור, אתה יודע, את הפער הקטן מהפועל באר שבע. ויש לנו משחק גדול. משחק גדול, ונקווה גם לכדורגל טוב, ונקווה גם לאווירה ספורטיבית, כי לפעמים במשחקים האלה אנשים קצת יוצאים לפרופורציות. בוא נקווה שבאמת הכל יהיה שקט, ונדבר רק על כדורגל. וכי לפרופורציות, גם תום וגם אסתי, משתמש ברשת החברתית, ב-X של מכבי חיפה, בהזמנה למשחק. המשתמש של מכבי חיפה שם את דמותן של אמילי דמארי, שיועדת את מכבי תל אביב, ושל דורון שטיינברכר, שיועדת את מכבי חיפה. הזמנה וכתוב כמה טוב שבאתם הביתה, נחזיר אותנו מה שנקרא לפרופורציות, למה שחשוב באמת בימים האלה, אז אנחנו לא צריכים דברים אחרים, בעיקר שיהיה ספורטיבי. תום בנאדו, תודה רבה. תודה רבה. אסתי, יש עוד סוגיה אחת מעניינת שיצאת מבלגיה בשעות האחרונות. רג'ה ליינבלן הוא שחקן מאוד מפורסם, הוא עבר עשיר בנבחרת בלגיה, 30 הופעות 6 שערים, והוא נתפס בחשד לסחר בסמים, בתוך הבריכת סמים בנמל התעופה באנבר. הוא נמצא מעצרים של משטרת בלגיה ב-30 בתים שונים, ביניהם גם אותו רג'ה ליינבלן, שחקן חשוב שמופרד בליגה בליגה שנייה, ושחקן נבחר בליגת התיק, ובליגת דגל סטנה, וחשוד באחת הפרצים שפעים, אז הוא מאוד משמעותי, ואמריקה, שחקן פרשן שחקנים,
למכה ומנסים עכשיו לשמור את הראש מעל המים. אני לא דיברתי ככה לפני 2020, אני הייתי אדם מאוד מאוד אופטימי, וגם השירים האלה... המוזיקה. כן. פשוט אני ממש ניסיתי לחלום על עולם אוטופי כמעט. מה קרה לך ב-2020 שנהיית אני חושב הכל פחות אופטימי, יותר ציני? כן, התחיל עם המגפה, המשיך עם ההפיכה המשטרית וכל הסכסוך הפנימי פה במדינה וההפגנות וזה, והמשיך משם למלחמה הארורה הזאת, ואני לא יודע להגיד מה הדבר הבא. אני כל פעם מקווה שהנה תכף ייגמר, אפשר יהיה לחזור לאיזו מציאות שפויה, אבל אני לא בטוח. והדברים האלה נכנסים לטקסטים או שהם ככה, אתה אומר, לא, הטקסטים זה סקיפיזם שלי. אצלי לא כתבתי אפילו מילה אחת על המצב הזה. זה לא עורר בי שום השראה, להפך רק הכניס אותי לאיזה בונקר של הישרדות שממנו אף פעם לא צמח משהו טוב ופורה, לפחות אצלי. בעיניי אפילו שם השיר תחת שמי פלורוסנט זה הדבר הכי נורא שיכול לקרות. כשאנחנו מדברים על שמיים ופלורסנט, יש בזה אמירה מאוד מאוד חזקה. פתאום שאת אומרת את זה כאן, גם אני, זה רעיון, כן, בגלל זה השיר הזה נקרא ככה, זה בעצם אור שמחיצתי, אי אפשר לצאת ממנו טוב, עד שמגיעה מישהי שפתאום יוצא טוב באור הזה, ואז אתה לא יודע מה... בית השקעות. IBI. האמור אינו מהווה שיווק השקעות והתחייבות להשגת תשואה. ניו יורק, ארקיע. 3 טיסות שבועיות לניו יורק. $1,199 הלוך ושוב, כולל כבודה. הכינו את הדרכונים. כפוף לתקנון. עורכי החדשות רמי עדן ושלומי אברבוך, ועד כאן מחדר החדשות. הרחבות וידיעות נוספות באתר כאן וביישומון. כאן רשת ב' השעה בחסות הכי חם והכי חכם מכרומגן. חדש, סמארט פלוס, מערכת חימום מים עם שליטה ובקרה ישירות מהנייד שלכם. כרומגן, כוכבי 9944. מצד אחד, מנור המבטחים מציע עד 2,700 שקלים הנחה בביטוח המקיף לרכב. מצד שני, אין צד שני, זה מנור המבטחים. כוכבי 9699. מנור המבטחים ביטוח פעם, כפוף לתנאי חברה והפוליסה. הנה הם על הרגליים, הם מחייכות אלינו, הם מרימות אותנו, תמונת ניצחון שלנו. דניאלה, מירי, נעמה וקרינה בדרך הביתה. ממש בעוד שניות נוגשו עם ההורים שלהם. הלב שלנו מתפוצץ מהתרגשות. אני פשוט לא האמנתי, הייתי צריכה באמת להסתכל עשרות פעמים כדי להבין שזה אותה לירי. כל אזרחי מדינת ישראל שתמכו במשפחות שלנו ועטפו אותם לכל חיילי צה"ל שעשו הכל בשבילנו. לכם תודה רבה, נהייתי לכם. הביתה. אנחנו כאן, עד שכולם חוזרים. כאן רשת ב'. כאן רשת ב'. רגעי קסם עם גדי לבנה. כאן רשת ב'. השירים היפים שאהבנו. עורך ומגיש
אדי לפני. רגעי קסם פתחנו וגם נמשיך עם פאט בון, שתהיה לכם האזנה מצוינת.